בחרתי לדבר על נשים מושתקות, כלומר נשים שהן שותקות, כאילו אין להן קול, אבל בעצם הן שותקות כי לא נותנים להן לדבר. זה לא אומר שאומרים להם תשבו בשקט ואל תדברו, אבל זה אומר שאיפה שהן חיות, במשפחה, בשכונה, חושבים שהן לא צריכות לדבר או לא צריכות לספר או לא צריכות לפנות לאף אחד. ובכלל לא חשוב מה הן חושבות. יש הרבה נשים, הרבה מאוד נשים שהן מושתקות, כלומר שהסביבה, האנשים אומרים להם בעצם או נותנים להם להבין שהן צריכות לשבת בשקט. היה עכשיו לאחרונה, סיפרו על המקרה הקשה שהיה בנצרת של הנערה בת 16 ששפכו עליה, אתם זוכרים, את הפומצה על הפנים, ואחר כך התגלה שבעצם פגעו בה, התעללו בה כבר שנתיים. אז איך זה יכול להיות, תשאלו? איך זה יכול להיות שהיא לא דיברה? איך זה יכול להיות שהיא לא סיפרה? איך זה יכול להיות שהיא לא הלכה לבקש עזרה? לזה אני קוראת אישה מושתקת, כלומר אישה שבעצם לא נתנו לה הזדמנות, לא הראו לה את הדרך, לא נתנו לה את האפשרות לספר על מה שכואב לה, ולקבל עזרה, ובעצם להציל אותה. עכשיו, הבעיה שנשים לא משתתפות, ואין להם קול, כלומר, לא שומעים אותה מספיק, הבעיה היא לא רק בנושאים קשים כאלה, כמו שהבאתי את הדוגמה. אני אקח דוגמה אחרת, כדי להסביר למה אני מתכוונת. נסעתי פעם באוטובוס ושמעתי שתי נשים מדברות. אחת אמרה לשנייה, קיבלתי עבודה ואני יודעת שבעבודה הזאת אני מקבלת פחות מהבחור שקיבל יחד איתי את העבודה. אבל אני החלטתי לקחת ולא לדבר כי כל כך קשה לי למצוא עבודה. במקרה הזה, האישה שסיפרה את הסיפור תקבל משכורת, תקבל פחות כסף מאשר גבר, מאשר איש שיעשה אותה עבודה. והיא, כפי שהבנתי ממנה, מתכוונת לשתוק. לא מתכוונת ללכת ולהגיד למה אני מקבלת פחות. אז תשאלו איך זה יכול להיות. איך זה יכול להיות? למה היא מסכימה? ובכלל בארץ יש חוקים. ויש חוק שאומר שגבר ואישה צריכים לקבל אותו שכר. אז למה כל כך הרבה נשים מקבלות פחות? ולא מדברות. או ניקח דוגמה שלישית מתחום אחר. אם אתם צופות בטלוויזיה, אתם רואות גברים ונשים מדברים. אבל כשמגיע, למשל, החליטו לעשות שיחה, החליטו לעשות דיון על נושא חשוב,
כמו פוליטיקה, כמו מלחמה, כמו התקציב, כלומר כמה הממשלה צריכה להוציא כסף ומאיפה היא צריכה לקחת כסף, וכל מיני נושאים חשובים, גדולים. ואז אתם מסתכלות ורואות שבין הדוברים או שאין בכלל אישה, או שאולי שמו אישה אחת. למה? למה חושבים שלנשים אין דעה על מלחמה, ואין לנו דעה מה צריך לעשות בשטחים, ואין לנו דעה איך לפתור את הצרה הזאת, את הדבר הנורא הזה שאין מספיק דירות ואנשים לא יכולים לקנות דירה? למה אין לנו דעה בנושא הזה? אני חושבת שיש לנו, אבל לא נותנים הזדמנות לנשים להשתתף, כי פתאום כאילו אומרים, זה נושא מאוד חשוב, זה דבר שצריך להבין, זה קשה להבין. נו, אז מה אישה כבר יכולה להבין? ואז בעצם משתיקים, ואז שומעים דעות שגברים אומרים אותם בנושאים החשובים האלה, אבל לא שומעים את הדעה של נשים בשאלות החשובות, כמו מלחמה, כמו כסף, כמו דירות, כמו אלימות וכן הלאה. הדוגמאות האלה אני יכולה להביא עוד ועוד, אבל מה שאני רוצה שנחשוב ביחד מהדוגמאות שאני הבאתי, זה שבעצם כשאנחנו מדברות על הקול, על זה ששומעים את האישה, זה לא שהאישה לא מדברת, היא בבית, היא מדברת. עם הילדים היא מדברת, כשהיא צריכה לעשות קניות היא מדברת. אלא אנחנו מדברות על נשים ועל הקול של נשים במחשבה שאנחנו מתכוונות לבעצם שנשים קובעות, מחליטות מה הן צריכות לעשות, בטוחות, יש להן ביטחון, הן יודעות מה הן רוצות לעשות, הן יודעות שבסביבה שלהן רוצים לשמוע אותן, את הדעה שלהן, הן בעצם מגלות שיש להן אישיות, שהן בפני עצמן, שהן לא הצל של מישהו, שהן לא חיות בגלל שמישהו עושה להן טובה, והן לא נמצאות בגלל שמישהו חושב מילא הן לא מזיקות, אלא בגלל שנשים יכולות להגן על עצמן, להגן על החברות שלהם, להגן על כל הנשים, לבטא נכון את מה שהן צריכות, לספר באמת מה כואב להם, ולהציג ולהעמיד דרישות, מה הן רוצות, מה הן רוצות במשפחה, מה הן רוצות בשכונה, מה הן רוצות בעיר, מה הן רוצות בכלל. הרי ברור שאם נשים לא היו מושתקות, אם היו מקשיבים יותר לנשים, הרבה דברים בחברה, הרבה דברים בשכונות היו משתנים. אם נשים היו מדברות יותר, מדברות ומעמידות את מה שחשוב להן, גם היו מחליטים אחרת על מה להוציא כסף. אני יכולה להגיד לכן שמטוס אחד, מטוס קרב, כלומר מטוס של מלחמה, מטוס אחד של מלחמה, בכסף שהוא עולה, אפשר לבנות בערך 20 בתי ספר. אז תגידו, אם היו שואלים אותנו אנשים, ואם אנחנו אנשים
היינו יכולות באמת להשפיע, אז מה היינו מחליטות? לבנות 20 בתי ספר חדשים, או לקנות מטוס אחד, שהמטרה שלו זה המלחמה הבאה. לכן אני, כשאני מדברת על הכוח של האנשים להגיד, לדבר, אני מתכוונת לכוח שלהן להשפיע, לכוח שלהן להיות במקומות שמקבלים החלטות ולהשמיע את הקול שלהם. אני גם מתכוונת למקום שבו אישה תרגיש את הכבוד שלה. הרי אם לא מקשיבים לנו, אם לא נותנים לנו להשתתף בכל הדברים החשובים, אז פוגעים בכבוד שלנו. יש ניסיון לדבר על כבוד של נשים כאילו הוא חלק מהכבוד של הגבר. ואנחנו שומעות מדי פעם על מקרים קשים מאוד, שפוגעים בנשים ואפילו הורגים נשים, וקוראים לזה בשם כבוד המשפחה. אז פתאום מותר לקחת חיים מאישה בשם איזשהו כבוד? ואיפה הכבוד של האישה עצמה? ואיפה הזכות שלה לחיים? איפה הזכות שלה להחליט איך היא רוצה לחיות? איפה הזכות שלה להחליט עם מי היא רוצה לחיות? אני אמרתי קודם שכשנשים מושתקות, הכוונה היא שמישהו משתיק אותן, צריך לזכור שהשתקה, ושלא נותנים לנשים לדבר ולהשתתף ולהשפיע, יש מי שמרוויח מזה. קודם סיפרתי על האישה הזאת שהסכימה לקבל משכורת יותר קטנה. אבל אם המעביד, בעל הבית, משלם לאישה משכורת יותר קטנה, אז הוא מרוויח יותר. ולכן, אם מעבידים לוקחים נשים לעבודה, ומשלמים להם משכורת יותר נמוכה, הם מרוויחים יותר. הנה, יש לכם דוגמה, איך השתקה, איך זה שמשאירים את האישה לשבת בשקט בזמן שהיא מקבלת משכורת יותר קטנה, זה בעצם מישהו מרוויח מזה. גם במקום שבו מונעים מנשים לדבר על מה שהן צריכות ומה שהן רוצות, יש מי שמרוויח, למשל, שמוציאים את הכסף, כמו שאמרתי בדוגמה הקודמת, על לקנות מטוס ולא לבנות בית ספר. כלומר, יש פה הרבה פוליטיקה בנושאים האלה. יש הרבה פוליטיקה ששמה את האישה בצד, ואומרת לה, את לא צריכה לדבר, אנחנו כבר נדבר במקומך. יש הרבה פוליטיקה בניסיון להגיד שגברים יודעים יותר. פעם בפוליטיקה הזאת, הפוליטיקה של השלטון שבעיקר בידי גברים, פעם אמרו שנשים גם לא יכולות ללמוד, כי המוח שלהן לא מתאים ללימודים. אבל היום אנחנו יודעות שכשהבנות הולכות לבית ספר וגם לתיכון, המורים אומרים, אין כמו הבנות. מוכשרות, יש להן ציונים טובים, מצליחות. פעם אמרו שבנות לא יכולות ללמוד להיות רופאות. אבל היום אנחנו יודעים כמה צעירות לומדות ואחר כך עובדות כרופאות. אז היו ונעשה עדיין, זה לא נגמר. ניסיון
לדחוק אותנו, להשתיק אותנו, לשים אותנו בפינה, להגיד שאנחנו לא יכולות, ואנחנו לאט לאט משתדלות להוכיח ולשנות את הדברים האלה. עכשיו, אם אנחנו שואלות את עצמנו, אז מה אפשר לעשות? אני רוצה להזכיר את הסיפור שלפני 10 שנים. אני מקווה, אולי יש פה נשים שיושבות פה איתנו שזוכרות. לפני 10 שנים, מי שהיום ראש הממשלה, נתניהו, היה אז שר האוצר. ואז החליטו לעשות דברים קשים ביותר נגד נשים. לקחו מהכסף של קצבאות ילדים, ולקחו מהכסף של הבטחת הכנסה, ומהכסף של החד-הוריות, של אנשים שחיות לבד עם הילדים, ופגעו בדמי האבטלה של המובטלים והמובטלות. והיו אז כל מיני הפגנות וכולי. מה שאני רוצה להזכיר, שלפני 10 שנים, ביולי 2003, מהעיר מצפה רמון בנגב, יצאה ויקי כנפו. ויקי כנפו הייתה, לא הייתה היא, ויקי כנפו גידלה ילדים לבד, הייתה אמא חד-הורית, היא עבדה, אבל המשכורת הייתה קטנה, וכשלקחו לה מקצבאות הילדים, כשלקחו לה ממה שהייתה מקבלת בתור חד-הורית, היא החליטה ללכת לירושלים. והיא הלכה את כל הדרך ממצפה רמון ועד ירושלים. בירושלים היא התיישבה מול המשרד של נתניהו, אז היה באוצר, ובאו עוד הרבה נשים וישבו יחד איתה. עכשיו, אני מספר את הסיפור הזה של ויקי כנפו, כי ויקי כנפו עשתה מעשה אמיץ. היה לה כוח לקום ולהגיד, זה לא צודק, זה לא בסדר, שלקחו ממני ומהאנשים האחרות את הכסף שנחוץ לנו לשלם את השכר דירה, לתת אוכל לילדים, לשלם חשמל, לשלם ארנונה. איפה הייתה החולשה של ויקי כנפו? למה מה שקרה עם ויקי כנפו נגמר בזה שאחרי כמה זמן ויקי כנפו חזרה הביתה וכמעט שום דבר לא השתנה? כדי שמעשה כזה כמו של ויקי כנפו ייתן לנו באמת מה שאנחנו רוצות, מה שויקי כנפו רצתה, צריכות היו לבוא אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים נשים. צריך היה שגם בירושלים, אבל בכל מקום, בתל אביב ובלוד וברמלה ובחיפה ובדימונה, בכל מקום, נשים ייצאו ויגידו גם אנחנו מאחורי ויקי כנפו. אנחנו לא יכולות לשנות דברים לבד, או קשה מאוד לשנות דברים לבד. אנחנו צריכות את הביחד. אנחנו צריכות להיות כמו אחיות שנותנות יד אחת לשנייה. אם אנחנו, הנשים, נהיה כמו אחיות וניתן יד אחת לשנייה, אז נוכל לשנות דברים כמו שויקי כנפו רצתה, כמו שהרבה נשים מנסות בכל מיני מקומות לעשות דברים. אנחנו יכולות לשנות אם אנחנו מתחברות. אנחנו יכולות לשנות אם אנחנו מבינות שאנחנו צריכות להתחבר. אנחנו יכולות לשנות
אם אנחנו משוכנעות, אם אנחנו בטוחות, שיש לנו כוח לשנות. שזה בידיים שלנו. אם אנחנו מפסיקות לחשוב שאנחנו חלשות. אנחנו לא חלשות, אנחנו חזקות. אנחנו חזקות במיוחד כשאנחנו ביחד. אנחנו חזקות גם כשאנחנו יודעות. לפעמים אני שומעת נשים אומרות, טוב, בזה אני לא מבינה. בדבר הזה באמת אני לא יודעת. אני חושבת שהתפקיד של הארגונים, כמו אמנסטי, כמו ארגונים אחרים, זה לעזור לנשים לדעת. אל תגידי שאת לא יודעת. תגידי, עוד לא למדתי. תגידי, אני רוצה ללמוד. אני רוצה להבין. אני רוצה לדעת מה הזכויות שלי. אני רוצה לדעת מה מגיע לי. אני רוצה לדעת מה צודק. אני רוצה לדעת איך אפשר לשנות. הדברים האלה אפשר ללמוד. ולא רק בבית ספר, שם לומדים מה שלומדים, אלא כל אחת מאיתנו, כל הזמן, יכולה ללמוד. ואנחנו יכולות ללמוד ולהבין ולהסביר לנשים אחרות. אפשר להסביר למה לוקחים מקצבות ילדים. הממשלה החדשה, כבר כתבו על זה, כנראה עוד מעט, אחרי החגים כמו שאומרים, תקבל כל מיני החלטות קשות, בין היתר יפגעו שוב בקצבאות ילדים. ככה הם הודיעו. אז איפה אנחנו נהיה? איפה יהיה הקול שלנו? האם ישתיקו אותנו עוד פעם? או האם נצליח לזעזע ולשנות ולעצור את התוכניות האלה של הממשלה? אנחנו אנשים במשך הרבה הרבה שנים, במשך הרבה דורות, הקול שלנו היה חלש. אבל היום אנחנו לומדות שאנחנו יכולות לחזק, לתת קול חזק, קול חזק של שוויון, קול חזק של זכויות, קול חזק של הגנה על עצמנו ועל הזכויות שלנו ועל הילדים ועל המשפחה. ועל החברה, וכל חזק שישנה את החברה שבה אנחנו חיים. אנחנו רוצים חברה בלי גזענות, אנחנו רוצים חברה בלי שנאה, אנחנו רוצים חברה שיש בה דאגה של אחת לשנייה, של כולם, גם לחלשים, ובמיוחד חברה שנותנת לנו אנשים מקום של כבוד, ומקום של כבוד של נשים זה מקום שבו הקול שלהם נשמע בקול רם, וכולם מקשיבים וכולם מבינים את הכוח שלנו, של הנשים. תודה רבה.